לכם ישר הודעת שגיאה שתגיד, סורי, אם זה עם קיפרמס, קיפרמס אי אפשר לשנות אותם אחר כך בפרימייר, זה קיפרמס אחרים. קחו את זה בחשבון, אבל אני כן יכולה להעביר דברים מובנים, וכל מה שלא הכנסתי לחלון, לא ניתן לשינוי. שזה משהו חשוב, למשל, כשהייתי בתוך פרימייר, רציתי לשנות מיקום של הטקסט, אם לא הכנסתי פוזישן של הטקסט, אין לי איך לשנות לו מיקום. כדי להוסיף את זה, אני צריכה לעשות את זה. זאת אומרת, אני צריכה לחזור אל האפטר אפקט, אני צריכה לאתר בתוך ההגדרות של הטקסט את הפוזישן, אז לצורך העניין, זה שכבת הטקסט, הפוזישן שלה יושב בתוך טרנספורם, כן? אני יורדת למטה, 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 לפני השכבה הבאה, הנה הטרנספורם שלה, הנה הפוזישן שלה, זה הפוזישן של שכבת הטקסט. ואם אני אקח אותו לפה, אז עכשיו יש לי פוזישן של שכבת הטקסט. זה בעצם המקום, זאת אומרת שאם אני אשנה אותו, אני אומרת, וואלה, זה מזיז את כל שכבת הטקסט. בלי זה, לא יהיה לי לשנות את המיקום של הטקסט בתוך ה... בואו נקרא לזה סיקוונס, אם אנחנו מייעדים את זה לפרימייר. אני עושה סייב לפרויקט כאן עוד לפני האקספורט, אני חוזרת אל פרימייר, אני מוחקת אותו מהטיימליין, ובנוסף מוחקת אותו רגע מהספרייה שלי, זאת אומרת, אם אני הולכת למיכל לייבררי, אני מסתכלת רגע, ואני אומרת שנייה רגע, את זה, אני לא רוצה כרגע שיהיה כאן, אני אעשה עליו דליט, כי אחרת כשאני אייצא אותו מחדש, אני לא יודע מי הוא, אז אני מחקתי אותו רגע מהספרייה, אני חוזרת לאפטר ואני כן מייצאת אותו מחדש, שומרת אותו ככה, אליי, אומרת תודה רבה, ועכשיו אם אני אחזור אל תוך הפרימייר, אז הנה הוא פה, ואם אני אקח אותו אל הטיימליין, אז הנה הוא פה, וכשאנחנו נלך לאדיט שלו, אז יש לי גם פוזישן, ואני יכולה לשחק פה עם הפוזישן שלו ולהגיד, אוקיי, הנה עכשיו אני יכולה למקם אותו במקום אחר, ועדיין האנימציה אמורה להיות כאן, זאת אומרת, כל הדברים הרגילים שהוא אמור לעשות עדיין פה, הנה זה קורה. זה קורה, זה קורה עם הצבעים המקוריים שאותם רציתי לשנות ולשחק, אבל זה קורה. אז אני אבוא ואני אשחק עם הכל, ואני אגיד, אני רוצה את הווילון הזה הרבה יותר דרמטי, הרבה יותר כהה בכללי, תן לו איזה גוונים שהם יותר כאלה, והבהיר נעשה פחות בהיר, שיהיה פחות זורח בעיניים. יופי, אני רוצה את הטקסט שלי עם צבעוניות שונה, שיהיה לי יותר קל להסתכל עליו, אז אני יודעת מה אנחנו ניקח כאן, אנחנו ניקח משהו שיותר כהה קצת, ברגיל שלו, אבל לא כהמת, אלא כהה שרואים. בוא נגיד, אז אני יודעת מה. בוא נראה רגע. אוקיי, בסדר. אני אשאיר לרגע את הלבן הזה, ובתכלס יש לי כאן כבר משהו שהוא כזה. גודל. מרמין גודל אפשר לשחק. וכן הלאה וכן הלאה, זאת אומרת, זה כבר תלוי בכם. כל העסק הזה מפה ואילך תלוי בכם. ואני לא רוצה בכלל את הווילון של הרקע, אני אמחק. הוריד את האופסיטי ויהיה לי כאן רק את הדבר הזה, וזה גם בסדר, זה עניינכם. אבל הקטע הוא שכדי לערוך כזה דבר, אתם צריכים מלכתחילה לשחק, לשחק ולהבין, אוקיי, זה נתון שאני אצטרך להוסיף, ואני אשים אותו פה כדי שאני אוכל להזיז אותו ולהגיד לו איפה לשבת וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי? זה חלק מהקטע, ואם לא תגדירו את זה, זה לא יהיה שם. עושה רגע סייב, לפני שאני אנסה לשנות את הטקסט ולראות אם הוא עדיין חי. עדיין חי, הכל בסדר.